כאן יהודה מאם תרצו, אנחנו נמצאים פה בלוד. החלטנו היום בבוקר בעקבות המהומות שעברו פה, הפרעות יותר נכון, שערבי השכונה העבירו פה את התושבים במהלך הלילה, לקיים דווקא בלוד שיירה, מחאה תמיכה נגד, עצרת תמיכה בעד התושבים עם דגלי ישראל. הבאנו פה הרבה מאוד דגלי ישראל, יש פה הרבה מאוד אנשים שבדרך להגיע. בהתחלה קבענו להיות ברחוב אקסודוס 2, איפה שנשרפה המכינה, איפה ששרפו את המכינה יותר נכון. כרגע יש שם את ההלוויה של המחבל שנהרג אתמול בלילה אחרי שהוא ניסה לידות אבנים ולהרוג תושב העיר, והוא נהרג מהניטרול הזה. שינינו את המיקום בעקבות ההלוויה שלו והפרעות שמתרחשות שם, גז מדמיע, זורקים אבנים, אנחנו לא רוצים לסכן את המוחים ואת כל מי שמקבל את הדגלי ישראל, אז שינינו מיקום לבית המשפט המחוזי בלוד, לשים לב, בית המשפט המחוזי בלוד. אנחנו מחכים לכם כאן עם דגלי ישראל, עם חולצות אם תרצו, עם שידורי לייב. מכאן אנחנו נעשה שיירה של הליכה ברגל עם דגלי ישראל. חברים, כולם להגיע, ומי שיודע, מי שחברים שלו בדרך, נא לצלצל להם ולהגיד להם, שינינו את המיקום לבית המשפט המחוזי בלוד, אנחנו מחכים לכם כאן. כולם להגיע, חברים, זה חשוב, חייבים להפגין ריבונות. בימים האחרונים מדינת ישראל חובה התקומם, נסוע עם מדים בכבישים, בוואדי ערה וכביש 6, תבינו עד לאיפה זה מגיע, אסור לנו לשבת בבית, כולם חייבים להגיע, כולם חייבים לצאת, לקחת דגל, להניף אותו בגאון ולהגיד לכולם, זה המדינה שלנו. סבא של הסבים שלנו לא מזמן נלחמו על המדינה, על עצמאות יהודית, ואנחנו לא ניתן לדבר הזה להתפרק, והמינימום שאנחנו יכולים לעשות כאזרחים, לא כחיילים, זה לקחת דגלי ישראל ולהניף ולהגיד מדינת ישראל שייכת לנו ולא לכם. ומי שמתפרע, בין מיעוטים שמתפרע, צריך לשלוח אותו מכאן. אפס סובלנות למעשה טרור נגד אוכלוסייה אזרחית מכל המינים. מדינת ישראל היא המדינה הדמוקרטית היחידה במזרח התיכון, המדינה היחידה שמאפשרת קיום של שלוש דתות, של סובלנות, של שוויון. ואם מישהו בא ולוקח אבנים וזורק את זה על תושבים ויורה על שוטרים, יורה זיקוקים ומניף פה את דגלי אש"ף, מדינת אויב של העם, של עם ישראל כישראלים, עזבו אתכם רגע יהודים, מעבר לכך, אז הוא לא צריך להיות כאן. אנחנו צריכים להניף את הדגל הזה ולהגיד מדינת ישראל שייכת לעם היהודי ולעם ישראל. אז כולם להגיע, בית המשפט המחוזי בלוד, אנחנו כאן מחכים לכם. יהיו פה הרבה הרבה מאוד אנשים, הבאנו גם הרבה דגלים, נקווה שזה יספיק לכולם. כולם להגיע, כולם להגיע, חברים.